שלום, קוראים לי אסתר ואני בת 16. אני גרה במושב כפר ויטקין, מושב שזה עתה הוקם על הקרקע. אני קמה כל בוקר, דבר ראשון, שוטפת פנים ממחל המים שיש בחצר. לא מצחצחים שיניים, כי אין אימה. שירותים נמצאים מחוץ לבית. יש חור באדמה ואין נייר טואלט. מקסימום, עיתון. ארוחת הבוקר שלי כוללת ביצה מהתרנגולת שיש לנו בחצר, וירקות מגינת הירק ששתלנו מחוץ לבית. היי אוש, קוראים לי אופיר, אני בת 14 וגרה בהרחבה של כפר ויטקין. כל בוקר אני קמה, דבר ראשון, פותחת את האייפון ובודקת אם מישהו שלח לי הודעה לוואטסאפ. ואז אני נכנסת לאינסטוש ומעדכנת. אחר כך אני כבר שוטפת פנים, מצחצחת שיניים, אוכלת לי איזה משהו ומתארגנת. לוקח לי המון זמן להתארגן, עד שאני בוחרת איזה חולצה ללבוש, איזה מכנס, איזה נעליים, זה כל כך קשה. שלום, שמי גדליה, אני בן 16 ובן הכפר החדש, כפר ויטקין. אחרי ארוחת הבוקר אני הולך ברגל לבית הספר. בכיתה 4 בנים ו4 בנות. יום הלימודים נחלק לשניים. עד הצהריים אנחנו לומדים חשבון ועברית, ובצהריים אנחנו עוזרים להורים שלנו להביא את קדי החלב למחלבה ואת הביצים למרכז הכפר. אלן, אני ניר, בן 16, גר בחצר של סבא שלי גדליה. בשמונה אמא ואבא כבר צועקים שנלך לבית ספר. אני עובר בפוליצר, קונה לי בורקס גבינה ורוגלח שוקולד. רוגלח שוקולד. בדרך לקופות אני לוקח לי דוריטוס ופסק זמן, וחותם על שם ההורים שלי. הולך לבית ספר, אנחנו בכיתה 30 תלמידים בערך, נכנס לכיתה, מכניס את הטלפון לתיק ומנסה להירדם, כי היה אתמול צ'לסי ברסה והלכנו לישון מאוחר. שלום, אני יפה, סליחה. קוראים לי זיווה, אני בת 14. אחרי שעזרתי להורים שלי לסחוב את קדי החלב למחלבה, אני חוזרת לכיתה. בקיץ חם מאוד, ובחורף קר מאוד. מזגנים? אין לנו. אחרי הלימודים אנחנו נאספים כל החברים, ומשחקים מחבואים או תופסת, ולפעמים קפיצה בחבל. וכשמתחיל להחשיך אנחנו נאספים ליד נרות או עמודי חשמל, אם יש. וככה מדברים עד שהולכים לישון בשמונה בערב, משהו כזה. שלום, קוראים לי תמר, אני בת 14. בשעה אחת אחרי הלימודים אני בחוג אי-פופ. בשני אתלטיקה, ובשלישי בלט קלאסי. ברביעי וחמישי אני עם החברות בבריכה, בים או בקניון. וכל יום בשבע בערב אני חוזרת הביתה, אמא ואבא מכינים לארוחת ערב, ואני אוכלת תוך כדי שאני משחקת משחקים באייפד החדש שקנו לי. בתשע יש גמר של יאלו אביב, אז בקבוצת הוואטסאפ של הבנות אנחנו מסתמסות למי כדאי להצביע, אולי לשיר שנשמע קצת עתיק.